הענף הזה כמובן מאוד סובייקטיבי, וכל הזמן יש ברקע דיבורים על שופטות, על כל מיני עניינים ופוליטיקות. הענף הזה אין מה לעשות, לא נקי מפוליטיקות. אני רוצה להגיד שכל ענף ספורט שאין סטופר ואין מטר, זה ענף סובייקטיבי. וכמה שעובדים על זה שהשיפוט היה כמה שיותר אובייקטיבי, זה חלק מהמשחק. פולין. אחר כך בלרוס ואז ישראל. תחרות אחרונה לקראת קרב מהמדינות שיקבלו כרטיס ללונדון. זה כל האינטריגה. אין מדינה שלא רצה כרטיס, אין בנות שלא מתאמנות ולא עושות אימונים 8-10 שעות ביום, והכל 2.5 דקות, והכל יכול לקרות ב2.5 דקות. זה ספורט. אפשר להתאמן שנה ואף סרט ואין כרטיס. מה עושה בכל זאת את ההבדל בין לדוגמה נבחרת רוסיה לשאר הנבחרות? זה הכישרון של המתעמלות, הכישרון של המאמנות, התנאים, מה בעצם עושה כן את ההבדל בין רוסיה, בלרוס, ואת יודעת מה, גם ישראל לבין נבחרות פחות טובות שאנחנו רואים כאן. אני רוצה להגיד שזה הכל ביחד. זה גם מבחר בנות, גם מסורת שנים, גם מספר מאמנות ברמה גבוהה, גם תנאים, גם אפשרויות שיש במדינה הזאת, אבל בעיקר זה מסורת. נבחרת רוסיה, התעמלות אמנותית ברוסיה, קיים כבר יותר מ-30 שנה. ונבחרת רוסיה, פחות ממדליה, לא מעניין אותה. הבנות שלא הצליחו ולקחו מקום שני או שלישי, עוזבות את הנבחרת. זה חלק מהעניין. אוי, אנחנו רואים עכשיו נבחרת פולין מאוד הסתבכה ועשתה המון טעויות. אני חושבת שקשה לנבחרת הזה יהיה לתחרות באליפות עולם על 6 המקומות ראשונות. אבל דרך אגב, זה נבחרת שכבר הייתה באולימפיאדה סידני. אליפות העולם בחודש הבא בצרפת, ואז יש עוד תחרות קריטריון בדצמבר בלונדון, נכון? נכון. מה צריך בשביל הצלחה? בשביל הצלחה צריך קודם כל ספורטאיות, מאמנות, תנאים וניהול. ואני חושבת שזה הכל מה שיש עכשיו בישראל. בגלל זה אנחנו